שלום תלמידים, עד עכשיו למדנו על רשימה מקושרת, linked list, ומימשתם כמה פונקציות שעוזרות לעבוד עם הרשימה המקושרת. למדנו להכניס איבר לרשימה המקושרת, להדפיס את הרשימה החדשה, לבדוק האם הרשימה המקושרת הנתונה היא ריקה או לא. עכשיו במשימה השנייה אנחנו בעצם נרחיב את המחלקה ונוסיף אליה עוד פונקציה שבהינתן רשימה מקושרת ממוינת תוסיף אליה ערך x כך שהרשימה תישאר ממוינת. מה ההבדל בין ההוספה שכבר למדנו, insert? ההבדל הוא שנותנים לנו רשימה שהיא כבר ממוינת בסדר עולה, ואנחנו רוצים להוסיף איבר חדש, אבל לא בראש הרשימה או לא בסוף הרשימה, אנחנו רוצים להוסיף אותו כך שהרשימה תישאר ממוינת. אוקיי? בואו נראה בעצם מה אנחנו נעשה, איך נעשה את זה. אנחנו נדבר על המשימה, נפרט אותה, נוודא שאנחנו מבינים מה אנחנו הולכים לעשות, נדבר על איך אנחנו הולכים לעשות את הדבר הזה, ואתם תקבלו איזשהו הסבר סכמטי שיעזור לכם במימוש הפונקציה החדשה, ונעבור על הקוד שישמש אתכם כדי לפתור את המשימה. אז מהי המשימה? נתונה רשימה מקושרת של מספרים שלמים שממוינים בסדר עולה. דוגמה לרשימה מקושרת בסדר עולה 1, 2, 3, 4, 5 היא רשימה ממוינת בסדר עולה. 3, 1, 5, 6, 7, 8 היא לא רשימה שממוינת בסדר עולה. עכשיו אם אנחנו רוצים להוסיף אליה עוד ערך x, אנחנו רוצים לוודא שהרשימה תישאר ממוינת גם אחרי המיון. אז עלינו לכתוב פונקציה שמקבלת ערך שלם אינטג'ר ומוסיפה אותו לרשימה הקיימת מבלי להפר את הסדר. דרך אגב, שימו לב, אם הערך שאנחנו רוצים להוסיף כבר קיים ברשימה, אז אין צורך להוסיף אותו, והרשימה תישאר ללא שינוי. הדרכה, תחשבו גם על מקרי קצה. מה קורה אם אתם רוצים להוסיף איבר הכי קטן? מה קורה אם אתם רוצים להוסיף איבר הכי גדול? מה קורה אם אתם רוצים להוסיף איבר לרשימה שהיא ריקה? ועוד כל מיני דברים שאתם יכולים לחשוב עליהם. בואו נמשיך. אז ההסבר הוא כזה, בהתחלה יש לנו רשימה 10, 20, 30, 40, ואנחנו רוצים להוסיף ערך x חדש. למשל, בדוגמה הזאת, x שווה 25. כאשר x שווה 25, בעצם אנחנו רואים שהוא צריך לבוא בין שתי החוליות, שאחת מהן מכילה ערך 20, והשנייה מכילה ערך 30. אם אנחנו רוצים להכניס את הערך החדש, אנחנו נייצר חוליה עבורו, נוד חדש, על ידי new, ננתק את שתי החוליות הקודמת והבאה בתור, נכניס את הערך החדש על ידי כך שאנחנו נעדכן את המצביעים שמצביעים על הערך הבא, גם של החוליה הקודמת וגם של החוליה החדשה שאנחנו נכניס. אז ענף של הרשימה בעצם מנוד 30 והלאה יישאר ללא שינוי. בשביל למצוא איפה אנחנו בעצם רוצים להכניס את הרשימה, את האיבר החדש לתוך הרשימה הממוינת, אנחנו נצטרך לעבור על הרשימה כמו שעשינו למשל בפרינט, ולמצוא את המקום המתאים על ידי השוואה של הערך לתוכן של כל חוליה בתוך רשימה מקושרת. אז כמו שאמרנו, אנחנו נעבור על כל חוליות, חוליה, עד אשר נמצא את הזוג של החוליות, ביניהן יש להכניס את הערך שלנו x. ניצור חוליה נוד חדשה עבור הערך x, ננתק את זוג החוליות שמצאנו ונכניס את החוליה החדשה כך שתהיה בין שתי החוליות שניתקנו עכשיו. נוודא שחיברנו הכל בחזרה, זה השלב הכי חשוב, לוודא שהרשימה נשארה מעודכנת, ממוינת וגם שלא איבדנו שום דבר. אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים כל הזמן לראות שהאיבר בנוד
הערך שמצביע על החוליה הבאה בתור יהיה מעודכן, אוקיי? אתם יכולים כמובן להיעזר במימוש של פונקציה print כדי לוודא גם להשתמש בה כדי לעבור על כל החוליות וגם לוודא שבאמת מה הרשימה מכילה בכל רגע נתון. ועכשיו הנה יצרתי בשבילכם איזשהו בסיס, זו פונקציה שבינתיים ריקה, בודקת היא רק עושה עבודה עם רשימה ריקה, היא מוסיפה את הערך הנתון וחוזרת. שימו לב, אנחנו מקבלים אינטג'ר שהוא x, והאינטג'ר הזה הוא זה שאנחנו צריכים להוסיף לרשימה, והיא מחזירה ערך בוליאן. למה היא מחזירה ערך בוליאן? מחזירה ערך בוליאן כשהיא הצליחה והייתה אמורה להכניס את הערך, והיא תחזיר false, למשל אם ערך x כבר היה בתוך הרשימה ולא היה צריך להוסיף אותו. שימו לב. ועכשיו המון בהצלחה, ואנחנו נעבור לקוד של המשימה. אוקיי, זה המימוש של הרשימה המקושרת שכבר דיברנו עליו. הנה הפונקציה שלנו שדיברנו עליה גם במצגת. מקבלת ערך שלם, מחזירה ערך בוליאן, שאומר לנו אם הצלחנו להוסיף את הערך או שלא היינו צריכים להוסיף אותו. וגם נתונה לנו פונקציה שנקראת task 2, שבעצם היא זאת שקוראת לפונקציה insert by order, הפונקציה שעלינו לממש. היא מייצרת רשימה מקושרת הממוינת בסדר עולה, ומדפיסה אותה ועוזרת לנו לבדוק את הפונקציה שאנחנו הולכים לכתוב. כאן יצרתי איזשהם רמזים איזה מקרים עלינו לבדוק, איזה מקרי קצה עלינו לבדוק, ואני מאחלת לכם המון בהצלחה, ואם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול. בואו נמשיך לחלק שני של המשימה השנייה. אנחנו מעוניינים לכתוב פונקציה שמוחקת איבר מרשימה מקושרת. הפעם רשימה מקושרת רגילה, לא ממוינת, נותנים לנו ערך שלם, ומה שהפונקציה אמורה לעשות, היא אמורה למצוא את הערך הזה בתוך הרשימה ולמחוק את החוליה שמכילה את הערך הזה. אם הערך לא קיים בתוך הרשימה, אז הפונקציה לא תעשה כלום. כמו שאתם רואים, פונקציה שוב בוליאן, היא תחזיר, זאת אומרת פונקציה לוגית, שהיא תחזיר true אם היא מצאה את האיבר ומחקה אותה, ו-false בכל מקרה אחר. אתם רואים פה את פונקציית בסיס, שאתם אמורים למלא אותה בתוכן. כמו שאתם כבר בטח זוכרים מהחלק הראשון במשימה השנייה, יש לנו את הפונקציה task 2, שקוראת לפונקציה שלנו remove, כן? והיא עושה פה, מכינה פה כל מיני מקרים שצריך לבדוק כשמפעילים פונקציית remove. אם מוחקים איבר שקיים, אם מוחקים איבר שלא קיים, אם מוחקים איבר ראשון או איבר אחרון, אתם יכולים לחשוב עד עוד מקרי קצה שצריך לבדוק אותם. שיהיה לכם המון בהצלחה. אם יש שאלות אתם מוזמנים לשאול.